אני רועי, אני מנהל סניף פה, מחסני תאורה. לפני זה היינו צריכים בעצם לכתוב את המחירים ידנית, כל אחד עם כתב שלו, לא קרי, לא ברור, אי נוחות. ועכשיו עם המדבקות, הכל אחיד, שילוט אחיד, יש לך מקט מסודר על הכל, מופיע לך כל הפירוט של כל מוצר, אפשר לסרוק ולהגיע לאתר ולראות את כל הדברים. גם ללקוחות זה יותר נוח שהם יכולים לעשות את זה, לראות מידות וכאלה, וגם לנו, שאנחנו נמצאים לקוח, במקום ללכת למחשב או דברים כאלה, אתה פשוט סורק את זה ורואה את כל הנתונים. גם מה שטוב במדבקות האלו, שאם אתה מקלף אותם, זה לא הורס את הקיר או את הצבע, או אתה יכול להוציא מדבקה ולשים מדבקה אחרת. כמובן שהנראות גם, הכל אחיד ונראה כמו שצריך, ולא כל אחד בכתב שונה וכתב אחר. אם יש עדכון מחיר, מחשב יודע לראות מה יש לי ואני מדפיס רק את זה. וגם לספירת מלאי, לא צריך לעשות מקטים כל פעם וכל סוף שנה ולהדביק על הדברים. היום כבר זה מוכן.